אני זוכר לפני הרבה שנים, פעם ראשונה כשעשיתי סדנה בארץ, באתי מאנגליה והזמינו אותי מרידמן ורציתי לעשות סדנה על מיניות, ורציתי לקרוא לה חדר הטיפולים כחדר המיטות. התקשרה אליי מי שהייתה אז ראש המגמה ואמרה, אפשר לקרוא לזה ככה. בוא נקרא לזה עבודה עם העברה נגדית אירוטית בחדר הטיפולים הפסיכותרפויטי הגופני. ואני חושב על כל מיני מטאפורות שאנחנו יכולים להסתכל על טיפול דרכם. יש אנשים שמתארים טיפול כזירת קרב. שני אנשים נלחמים ומפרשנים ותופסים את המטופל, ולפעמים זה גם זירת קרב. יש אנשים שמאוד אוהבים את המטאפורה של מורה דרך, ושני אנשים שהולכים ביחד באיזושהי דרך ומגיעים לאנשהו. ואולי אחד הדימויים הכי עמוקים והכי נפוצים באלן יוסי, בעולם הטיפולים בהתחלה היה זה של חדר מיטות, או האירוטיקה שנמצאת בתוך חדר הטיפולים, ובניגוד לפסיכואנליזה שמאוד מאוד נשארה שם, אנחנו קצת ברחנו משם. אני הולך לעשות את השיחה הזאת בצורה שהיא תהיה אולי קצת מבלבלת, אז אני מזמין אתכם לא לנסות לחפש היגיון. אולי זה לא יהיה מובנה בדרך ליניארית, אבל אינטימיות היא לא דבר ליניארי. אני רוצה להתחיל עם 3 סיפורים. הבנות שלי, יש להם אהבה להפיל מגדלים. אני חושב שרוב הילדים אוהבים להפיל מגדלים, לא? לבנות ולא. לא, אז מה שהיינו עושים, נגיד, תום אשתי הייתה מחזיקה את זוהר, ואני הייתי שם קובייה, והיא כבר הייתה נהיית ככה כמו סוס, ואז עוד קובייה, ועוד קובייה, וככה, והיינו מחזיקים עוד לא, ואז משחררים אותה, והיא הייתה מתנפלת על המגדל ומפילה אותו. גם שי, הבת הקטנה שלי, אבל שי פחות פחדנית מזוהר. זוהר, שמנו לב שהיא הייתה מפילה מגדלים כל עוד הם לא הגיעו לגובה שלה. מגדלים שהגיעו מעל הגובה שלה היא כבר לא הפילה, זה היה מאוד מאוד משונה. אבל אני זוכר מאוד מאוד חזק את ה-reining in, להחזיק את המושכות של רגע, זה סיפור אחד. אתם יודעים שבקבלה בראו את האדם וחווה פעמיים. מכירים את הסיפור? האישה הראשונה היא לא חווה. האישה הראשונה הייתה לילית. והיא לא נבראה מהצלע של אדם, היא הייתה מחוברת אליו. היא הייתה שווה לו. היא הייתה עוצמתית כמוהו. חלק מהמדרשים אומר שהוא לא יכל לשאת שיש מולו אישה ששווה לו. הוא לא יכל לשאת את הטעינה ואת העוצמה. וחווה שנבראה בשר מבשרו, צלע מצלו, הייתה איזושהי פשרה לאישה שתוכל להיות קצת יותר נמוכה ממנו היררכית, והוא יוכל לשאת את הזוגיות ואת האינטימיות שלהם. זה סיפור שני. שלום. סיפור שלישי, ואני קצת חולה, אני לא זוכר אם סיפרתי אותו או לא סיפרתי אותו. סיפרתי על הנהג מונית? שמעת את הסיפור על הנהג מונית? אוקיי. כשהייתי באנגליה, יש לי עיוורון לילה, אז אני משתמש הרבה במוניות. והיה לי נהג קבוע, ומדי פעם הוא לא היה בא, ואז הייתי צריך ללכת לשירות מוניות. בעיירה שהייתי בה, כל נהגי המוניות היו פקיסטני. והיה כזה דריל קבוע של לעלות על המונית, ואז הוא מתחיל לדבר על כסף. זה היה מעייף אותי. How much money do you make? How much money do you make? אני מבין את זה. זו אוכלוסייה שהייתה בועה מאוד ענייה בתוך שכונה יחסית עשירה. ויום אחד תפסתי מונית עם איזה בחור, והוא אומר, So, what do you do for a living? אז אמרתי לו, אני פסיכותרפיסט. הוא אמר, what is that? אמרתי, אני מדבר עם אנשים, אני לפעמים נוגע בהם, עוזר, כל מיני דברים. אז הוא אומר, do you deal with sex problems? אמרתי לו, כן. הוא אומר, because every time I go to bed with my wife,
משהו לבן כזה יוצא לי מהקצה של הזין שלי, ואני לא מצליח לקיים איתה יחסי מין. אוקיי. ואני מסתכל ואני אומר, יש לנו 20 דקות נסיעה. אני יכול להגיד לו, תשמע, זה לא הזמן של העבודה שלי, לא מתאים לי, ואמרתי, זה יכול להיות גם מעניין, זה יכול להיות גם איזשהו אתגר מעניין. ועשינו עבודה עם היפנוזה בדרך. והעבודה עם היפנוזה הייתה פשוט שיחה שניהלנו על קריקט. שאלתי אותו אם הוא אוהב ספורט, והוא אמר שהוא מאוד מאוד אוהב קריקט. אתם מכירים את המשחק קריקט? משחק כזה שצריך, כמו רוב המשחקים המטופשים, שצריך לחבוט בכדור באיזה מקל כזה. והוא אמר שהוא נורא נורא טוב בקריקט. שאלתי אותו מה טוב, אז הוא אמר, אני יודע לחכות בדיוק לרגע הנכון. ומתי שזורקים את הכדור, ואני מחכה ומחכה ומחכה, ואני לא מכה במחבט שנייה מוקדם מדי ולא שנייה מאוחר מדי, ואני מחובר לגמרי לזה שזורק את הכדור. דיברנו על זה במשך 20 דקות. דיברנו על המיומנות של לשים לב איפה אחרת נמצא או איפה אחרת נמצאת, על המיומנות של להיות מסונכרנים לאחר. בערך חצי שנה אחרי זה, עוד פעם הנהג שלי לא הגיע, והלכתי לרחוב והוא מנופף לי ואומר, קריקט גיא! הוא אומר, אתה יודע, זה מאוד מאוד משונה, מאז הפגישה שלנו הסתדרו דברים במיטה עם אשתי. זה סיפור שלישי. אני אסגור את הדלת. זה להיות מסונכרן. להיות מחובר ומסונכרן. מישהו דואג לך. כן. אבל הנה, סגרנו את הדלת. והרבה פעמים סגרנו את הדלת ואולי אפילו נעלנו אותה. ושני אנשים יושבים קרוב, מאוד קרוב לפעמים, ומדברים על הדברים הכי הכי עמוקים שלהם והכי מרגשים שלהם, וחושפים לפעמים דברים בפני המטפלת שהם לא חושפים בבית. הם מרגישים קרבה ואינטימיות שהם לא מרגישים בשום מקום אחר. לפעמים זו השעה הכי חשובה בשבוע. ואז אנחנו מתחילים להתבלבל אם זה הגיוני או לא הגיוני, אם זה מותר או אסור. והאינטימיות הזאת שהיא האינטימיות שהיא הפלטפורמה שמאפשרת הכי הרבה עשייה מדהימה, אני חושב. בתוך טיפול היא גם נורא מלחיצה ומפחידה ומסוכנת. למה היא מסוכנת? היא מסוכנת כי היא מטלטלת אותנו. אני רוצה שבתוך השיחה שלנו היום, אני רוצה להרפות מאתיקה. לוותר על אתיקה. לא כי אתיקה לא חשובה. אתיקה היא נורא חשובה וזה חשוב להחזיק בעמדה אתית ואין בי שום חלק שמזלזל בזה. אבל אני חושב שהרבה פעמים אנחנו משתמשים בקודים אתיים ובחשיבה אתית כדי לברוח. ואני רוצה שנהיה קצת עם מחשבה פתוחה למה היה קורה אילו היינו בוחנים משהו כאילו לא היו קודים אתיים. כאילו לא היו, זה לא שאין. אחת הביקורות הכי גדולות נגד הפסיכותרפיה הגופנית זה שאנחנו עושים משהו שהוא מסוכן ומפחיד גם ככה לעוד יותר מסוכן ועוד יותר מפחיד. לא משנה שטיפול הוא גם ככה כל כך מטלטל וכל כך מסוכן וכל כך מפחיד וכל כך אינטימי ועם הרבה טעינה עברתית, אז אנחנו מכניסים לשם גם מגע, גם תשומת לב לגוף, גם תשומת לב למרחב האינטימי שיש בתוכנו. זה לא מסוכן. במקומות הקיצוניים זה מגיע לאנשים כמו קרל מנינגר, הפסיכיאטר, שאמר שמגע בטיפול משול לפשע. לפשע ולחוסר אחריות נפשעת של המטפל. אני רוצה להציע את הפסיכותרפיה בכלל ואת הפסיכותרפיה הגופנית בפרט כמעשה אהבה טנטרי. ולומר שיש לנו אחריות עמוקה
להיות במעשה אהבה עם המטופלים שלנו, ושאם אנחנו לא מעזים ללכת לשם, אנחנו מגבילים את הטיפול. שאם אנחנו נמנעים מאירוטיקה גופנית, במקום לעשות את העולם יותר בטוח, אנחנו שולחים את הגוף ואת האירוטיקה של הגוף לתוך המרחב התוך נפשי של המטופל, לא מאפשרים לו להתקיים בתוך מרחב או שדה של קשר, ובכך מעוררים פרוורסיה. מה שלא יכול להתקיים בתוך מרחב של קשר, מה שלא יכול להיות מדובר בתוך מרחב של קשר, הופך להיות מזיק. ואני רוצה להסתכל פה בדרך 3 עדשות עיקריות. אני לא אכנס לתוך הרפרנסס האלה. אם אתם מתעניינים, אז אני אשמח לשלוח. אבל עדשה אחת היא של הפסיכואנליזה ההתייחסותית, שהיא קרובה מאוד לליבי, בעיקר עבודה של מיוריאל דימנד וג'סיקה בנג'מין. הפסיכותרפיה הגופנית ההתייחסותית, בעיקר העבודה של שושי אשרי, וקצת טנטרה, מי שמכיר דיוויד דיידה. אני לא הולך לדבר על בעיות מיניות. אני חושב ששיח על בעיות מיניות הן נורא חשובות, הן מגיעות לתוך טיפול, אבל הן באופן מאוד מאוד מהיר ממקמות את המטופל או את המטופלת כפציינט שהוא מקולקל אל מול המומחה שאני, וככה הן מצילות אותנו בעצם מלהיות בתוך הרגע הנוכחי, ה-present moment, שיש בו הרבה רטט. אנחנו הופכים לאינסטלטורים של הגוף נפש, והמטופל הופך לצרכן. זה לא אומר שזה רע, אבל אני לא רוצה לדבר על זה כאן. אני יוצא מתוך נקודת הנחה רייכיאנית, שאנרגיה מינית היא אנרגיית חיים, שאנחנו זקוקים לה. אנחנו זקוקים לה בחיים שלנו, ואנחנו גם זקוקים לה בטיפול. היא מכניסה עניין, היא מכניסה אש, לצד הסכנה שלה. שאינטימיות מערבת שהייה במרחב אינטרסובייקטיבי מבלי למוטט את השהייה הזו. זאת אומרת שאינטימיות מצריכה מאיתנו יכולת להיות ברטט מאוד מאוד גדול בין המשאלה לחיבור לבין הרצון להתנתק. ושאנחנו כל הזמן נעים בין יכולת לשאת את זה למקום שממוטט את זה. אנחנו ממוטטים את זה בציניות, אנחנו ממוטטים את זה בתוך תפקיד טיפולי, אנחנו ממוטטים את זה בהרבה דרכים. חלק ממה שנתבונן היום, דרך העדשות של הפסיכותרפיה הגופנית, זה איך אנחנו מתנהלים מול הדבר הכי גדול, הכי מגניב וממלא, וגם הכי מפחיד של להיות אנושי, שזה להיות בקשר. להיות בקשר עם מישהי אחרת, להיות בקשר עם מישהו אחר. אני לא מכיר שום דבר מפחיד יותר או ממלא יותר. אני רוצה לדבר רגע על סקס. אנחנו לא נדבר פה על סקס הרבה, אבל אנחנו נדבר קצת. אבל על אקט החדירה. ופה אני משתמש באקט חדירה, זה מטאפורה, זה לא מדובר רק על מין הטרוסקסואלי, אני משתמש בזה רק כמטאפורה. בצרפתית קוראים לאורגזמה מוות קטן, לפטי מור. ג'סיקה בנג'מין, אם הייתי מתרגם אותה לחשיבה מינית, אז בואו נדמיין ששני אנשים נפרדים נמצאים זו מול זה, זו מול זו, זה מול זה. מלאים גם בכמיהה להתקרב, גם באימה גדולה ללכת לאיבוד בתוך האחר, להיבלה או להיבדל מאחר, גם להישאר לבד וגם להיות ביחד. ואל תוך הכניסה, אל תוך המיזוג, יש איזושהי דרישה, איזושהי בקשה שנמות. שהנפרדות שלנו ברמה מסוימת תמות לרגע. ששוב לא נהיה אתה ואני, אלא נסכים לרגע להרפות מאתה ואני ונהיה אנחנו. שמשהו בתוכנו, בתוך הזוגיות שלנו ייוולד, ומשהו בתוך הנפרדות שלנו ימות. יש פה מחזור של לידה ומוות, ואז אני יוצא. אני יוצא והזוגיות שלנו והביחד שלנו
מקבל מוגדרות חדשה, ואני נפרד ממך, ואני מרגיש את המוות הזה שלנו, אבל אני כבר לא אותו אחד שהייתי. אני כבר אחר. אם באמת היינו ביחד, אז כשאני נסוג אני כבר לא אותו אחד. זו הסכנה הגדולה, זו ההבטחה והפחד, שעם כל תנועה כזו אני משתנה, אתה משתנה. אז אני מת. אנחנו מתים עכשיו כשאני יוצא. אנחנו שהיינו מתים, אני מגלה מחדש, אני נולד מחדש בנפרדות שלי. ואז שוב אני פועם. הפעימה הזאת, בשבילי, אפשר לתאר אותה כפעימה קרמטית. כמעגלים של לידה ומוות ולידה ומוות ולידה ומוות, והיא נורא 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 מפחידה. שוב ושוב היא דורשת מאיתנו לפגוש את עצמנו עם האחר, ולפגוש את האחר איתנו. אני רוצה לטעון שהאקט המיני, ב-95% מהמקרים, הוא ממוטט את האינטימיות, יותר מזה שאנחנו משתמשים בו כדי למוטט את האינטימיות. נגיד את זה עוד פעם. שעל פי רוב, אנחנו משתמשים בסקס כדי לברוח מאירוטיקה. אנחנו משתמשים בסקס כדי לברוח מהאימה שמלווה את המפגש האינטימי. וברמה הזו, הטיפול מציע פלטפורמה, בין השאר בגלל שאנחנו מסירים מתוקף ההחלטה האתית, אנחנו אומרים, את המיטוט הזה לא יהיה פה. אנחנו לא נעשה סקס. ברמה הזאת, ההחלטה לא לעשות סקס מכניסה את הדבר הכי לא נוח לחדר. הרבה יותר קל למוטט את האינטימיות לתוך עשייה. אנחנו אחר כך נקשר את זה לטנטרה. הייתי רוצה לבקש 1, 2, 3, את האמת שמה, אני לא יודע לספור דברים שם. אבל בואו נעשה רגע משהו. אתם מוכנים? מוכנים לשבת ליד מישהו? לרגע? לפנות למישהו. תכף, אני חושב שזה בסדר. אין לך? מנאז' את חואה. יאללה. אינטימיות של שלישייה, בסדר? כן. אני רוצה להזמין אותנו לעשות משהו נורא נורא פשוט, ואחר כך להתבונן איך אנחנו מתגוננים מפניו. מה אנחנו עושים בשביל לא להיות שם? איזה מין התארגנויות גופניות ונפשיות אנחנו מפעילים כדי לא להיות שם. והזמנה היא לרגע למצוא דרך להיות בקשר עין. זה קצת מסובך, אבל אני בטוח שתצלחנה. להיות בקשר עין, ואם אתם מעיזים, גם באיזשהו קשר גופני. זה לא צריך להיות ליטוף, אבל יד או רגל שנוגעת באחר. אם זה יותר מדי, זה בסדר לא לעשות את זה. והזמנה היא להתחיל ולאפשר לאחרת לראות את העוצמה שבי. לראות את הלביאה הפראית שאני, את הדרקונית שאת, את העוצמה הכאוטית והבלתי נשלטת והאדירה שבך ושבך. אבל לא רק להסכים להראות אותה, גם להסכים לראות את העוצמה באחרת. להסכים לראות את העוצמה הזו באחר. האם אני מסוגל להיות שם בלי דיאלוג פנימי? למה אני זקוקה כדי לבסט את הקשר הזה?
ולאפשר לאחרת ולאחר לראות את הפגיעות שבי. לראות את המקום שיכול להיהרס בקלות. את המקום שמאפשר לזו שיושבת לידך ולזה שיושב לידך או לידך. לאפשר לו כוח עליך. לאפשר לה כוח עלייך. ולא רק להראות את הפגיעות הזו, אלא גם לתת לה להיראות. לתת לה להיות נוכחת. האם אני מסוגל להיות בה לאורך זמן? זה מאוד מאוד מהעולם שלכם. זה מאוד מאוד מהעולם שלכם. והאם אני יכול להראות לאחר את המשחקיות שלי, את השובבות, את הילד המופרע, את הילדה המופרעת שקופצת על גגות ורוכבת על צבים. והאם אני יכול להרשות לילד, לילדה הזו להיראות, להיות פה, איתנו בחדר. האם אפשר לי להיראות על העוצמה שלי ועל הפגיעות שבי ויחד עם המשחקיות שבי וגם לראות אותה באחר, גם לראות אותה באחרת. בואו לאט לאט נמצא דרך מכבדת להרפות מבת או בן הזוג שלנו. אולי לקחת רגע או שניים לשתף ביניכן. איך זה מרגיש? מור על זה. תודה חן שבאת. מה עשינו בשביל לא לתת לזה לקרות? ברגעים הקטנים שנסוגנו, אם מישהו יכול לזהות מה אני עושה בתוכי, מה אני עושה בתוכי. לחשוב מחשבות שלא קשורות. מעולה. מחשבות שלא קשורות. אחד הדברים הכי מגוחכים בעיניי זה בטורים של מין שאומרים לגברים, אם אתם גומרים מהר מדי, תחשבו על כדורגל. שזה נהדר. זה אומר שהם גומרים יותר לאט, אבל אף אחד לא נמצא שם. אוקיי. אז מחשבות הם דרך נהדר לקחת אותנו מהרגע הנוכחי עם האחר. מה עוד? צחוק. אוקיי. ריכוז. הרדמות. וזה עוד הרבה יותר פשוט לעשות את זה עם מישהו שאנחנו לא מכירים. זו הייתה תקופה שעבדתי הרבה עם סקס וורקרס, עם נערות ונערי ליווי וזונות, ואחד מהדברים הקבועים שהם אמרו, זה הרבה יותר קל לנו לעשות סקס עם הלקוחות שלנו, מאשר עם בן הזוג שלנו. אני זוכר מטופלת שאמרה, זה מרגיש לי ממש סוטה לעשות סקס עם הגבר שאני חיה איתו. זה יותר מדי קרוב. אז ברמה האתית, בואו נדמיין מצב שאני לא יודע אם קרה לכם, אבל מטופל או מטופלת אומר, אני רוצה לנשק אותך. קרה למישהו? Okay. מבחינה אתית, לא, ברמה רומנטית. מבחינה אתית, ההיענות לנשיקה היא תנועה טיפולית פושעת ולא נכונה ולא מתאימה. ואילו להגיד משהו כמו, ברור לך שאני מטפל ואתה מטופל וזה לא יקרה פה, היא התנועה האתית הנכונה לעשות. אני רוצה לטעון שמבחינה טיפולית ומבחינה העברתית, הן בעלות אותו ערך. שתיהן תנועות
ממוטטות ומקבצות את השדה שנמצא, את השדה הרוטט שנמצא בינינו. אם אני מתנשק, אני ממוטט את מרחב הביניים. אני אומר, אנחנו לא יכולים כבר להחזיק את המתח הזה בין המשאלה להתקרב למשאלה להתרחק. אנחנו לא יכולים להחזיק את הצ'ארג' בתוכנו, אנחנו חייבים לעשות איתו משהו. הבחירה היא, אני אעשה איתו משהו. ואם שוב, אם אני מניח רגע את האתיקה, היא בחירה קצת עצובה, כי היא מפספסת את הגם וגם. היא מפספסת את האפשרות גם להיות במרחב מתאהב וגם להתבונן בו, גם לשמור על הנפרדות שלי וגם להתחבר. אבל גם אם אני אומר, טוב, ברור לך שאת מטופלת ואני מטפל וזה לא יקרה פה, אני מאוד ממהר לעשות עם זה משהו. אני לא נשאר עם זה. ורוב המטפלים שהגיעו אליי להדרכה, התשובה הראשונה שלהם, ואני מבין את זה, זה נורא מפחיד, זה להגיד, טוב, זה ברור שזה לא יקרה פה. אז למה חשוב להישאר עם הגם וגם? זה לא הגיוני, אבל זה נורא מסוכן, זה נורא מפחיד. מתרחשות טרנסגרסיות, איך אומרים טרנסגרשנס? כן, טרנסגרשן זה חריגה ממה שצריך ונכון לקרות בתוך טיפול, ובדרך כלל זה גם קורה עם מטופלים שזה סיפור החיים שלהם וזה מנציח אותם. אבל אני רוצה להגיד שהתרבות של הליטיגציות, של התביעות שמאיימות על כולנו, הן לא יוצרת מטפלים יותר בטוחים ומטפלות יותר בטוחות. הם לא יוצרים דור של מטפלים שלוקחים יותר אחריות על הטעינה שיש להם ועל המורכבות שיש בתוך הקשר הטיפולי. להפך, היא יוצרת מרחב שהופך את הפנטזיה למסוכנת. אנחנו אומרים למטופל, פנטזיה זה דבר רע. היא צריכה להישאר בתוכך. היא לא יכולה להיות בתוך הקשר שלנו. הדרך היחידה להכיל פנטזיות היא לא לתת לה להגיע לתוך המרחב של הקשר. יש פסיכואנליטיקאית שאני לא זוכר איך קוראים לה, שכתבה שבתחילת הפסיכואנליזה, at least we can talk dirty. לפחות בתוך השיח היה אפשר לדבר את זה. היום אנשים כל כך מפחדים שאפילו לא מעיזים לדבר את זה. מה קורה כשלא מדברים את זה? מה קורה כשהמיניות הופכת להיות משהו שלא מדובר? ואם אני מדבר על גוף, אז מה קורה כשמטפלים אומרים, אנחנו יכולים לדבר על סקס, זה בסדר שנדבר על סקס, אבל אי אפשר לעבוד עם גוף, אי אפשר לעבוד עם מגע, כי אני לא יכול לסמוך על עצמי. כי אי אפשר לסמוך על זה שברגע שיהיה מגע, לא ניפול לתוך ה-slippery slope הזה. אנחנו אומרים פה שהנפש היא משהו שאפשר לסמוך עליו ולשמור עליו, ועוד הגוף באופן קטגורי הוא מסוכן. בעיניי זה פיצול ממש ממש מפחיד. פיצול שמשאיר אנשים עם הבנה ותחושה שהגוף שלהם הוא איזשהו גוף זר ומסוכן ואלים, שצריך לשלוט בו. תפיסה מאוד פרוידיאנית של האיד, ועוד הנפש היא משהו שאנחנו צריכים לחזק כדי שהיא תוכל לשלוט בגוף הזה. ג'סיקה בנג'מין מתארת ביופי רב מה זה אינטרסובייקטיביות. היא אומרת, אנחנו נעים בין שני כתבים. חלק בנו נורא רוצה להתמזג עם האחר. אני רוצה להפוך להיות חלק מהאחר. אני שואף לסימביוזה עם האחרת. אני רוצה להשתייך יחד לתוך משהו שיכיל את שנינו. לראות את האחר כמו שהוא ולהיראות על ידי האחר, קצת כמו שעשינו. זה חלק אחד. וחלק אחר רוצה להשמיד את האחר. להשמיד את האחר, לא להרוג, אבל להשמיד את האחר ולהכפיף אותו אליי. את פה, את בשבילי, את חלק מהעולם שלי. את נפרדת ממני, אבל את החפצה, להיות נפרד מהאחר. אני רוצה להיות חלק מהרחם ואני רוצה לצאת מהרחם. היא טוענת שאינטרסובייקטיביות היא לא או זה, אלא היכולת ההדדית, היכולת להחזיק את שניהם בו זמנית, ולנוע בפעימה של התקרבות והתרחקות, התקרבות והתרחקות. זה לא קל. זה לא קל להרגיש
את הכמיהה לסימביוזה, ואת האימה שבאה עם הסימביוזה, וזה הרבה פעמים לא קל להרגיש את העדיפה הזאת, שאתה לא רוצה, תלכו ממני. אני חושב שכמטפלים אנחנו הרבה פעמים מרגישים נורא אשמים על הרצון שלנו להתרחק, ואנחנו מכריחים את עצמנו להתקרב, והולכים לאיבוד. והנה המתח האירוטי הוא אולי האפיתום, הוא השיא של המתח האינטרסובייקטיבי. כי פה המשאלה לחיבור היא לא רק משאלה לחיבור נפשי, היא משאלה לחיבור של הקוליות שלי איתך, של הקוליות שלי איתך. אני רוצה להיות לגמרי ממוזג איתך ולגמרי נפרד ממך באותו זמן. המתח האירוטי, הטעינה הגופנית והטעינה הנפשית, היא בעצם הזדמנות מופלאה לחקור את מה זה אינטימיות. ואולי זה לא נכון, יכול להיות שאני טועה, אבל נדמה לי שמרבית המטופלים שמגיעים לטיפול מגיעים בגלל בעיה באינטימיות. מגיעים בגלל שיש משהו ביכולת שלהם לשמור על קשר עם עצמם ועם האחר, שזקוק לקצת אימון. אז אנחנו בעצם, במיוחד הטיפול ההתייחסותי שמביא את הסובייקט של המטפל, שהמטפל מתעקש להיות שם, שהמטפלת מתעקשת להיות שם, זה מין שדה אימונים כזה. שדה אימונים לאינטימיות. קרל וויטקר, מטפל משפחתי, אמר, פסיכותרפיה וזנות הם מאוד דומים. אנחנו מוכרים אינטימיות לפי שעה. ההבדל העיקרי הוא אומר שזונות יודעות את הסכנות שבמקצוע ולכן הן מתגוננות באמצעי מניעה, ואילו אנחנו הרבה פעמים נכנסים לשם ולא שומרים על עצמנו. אני זוכר את אחת המטופלות האלה, ה-sex workers, שצחקה עליי ואמרה, אנחנו עושים את אותה עבודה רק שאתה לוקח כסף בסוף הטיפול, ואני לוקחת כסף מראש. אז אם התפקיד הטיפולי הוא לשאת את המתח ולהצליח לשהות בו, אז אנחנו לא באמת יכולים לעשות עבודה טיפולית אירוטית בלי לעשות עבודה אירוטית עם החומרים שלנו. ובגלל שכולנו שרוטים ולכולנו יש גם קשיים וגם משאלות באינטימיות, המגבלות שלנו, הפחדים שלנו והתקוות שלנו גם נכנסים לתוך חדר הטיפולים. אז אנחנו נעים בספירלות בין יכולת לשאת את המתח לבין זה שאנחנו ממוטטים אותו, ואני רוצה שנסתכל קצת בשלוש דרכים שאנחנו משתמשים בהם, שלוש אסטרטגיות שגם עוזרות לנו להתחבר, מאפשרות לנו להתחבר, וגם ממוטטות את החיבור הזה. אז גם בפסיכואנליזה ובעיקר בעולם ההתייחסותי וגם בפסיכותרפיה הגופנית ההתייחסותית שאני בא ממנה, אנחנו מדברים בעצם על, מסתכלים במיניות דרך עיניים התפתחותיות. ואנחנו אומרים שיש שלבים מיניים, פרויד דיבר על זה, רייך דיבר על זה, אבל יש שלבי התפתחות מיניים שמאפיינים את האופן שבו אנחנו מתייחסים לטעינה המינית. זה ברור? אם אני אומר שאולי אחד האתגרים הכי קשים לבני אדם זה להיות מסוגלים להיות מחובר לעוצמה שלי ולרכות שלי ולפגיעות שלי ולמשחקיות שלי ולאינטימיות שלי, ולהיות מחובר לעוצמה, לאינטימיות, לרכות, למשחקיות של מישהו אחר, ולנוע בין שניהם, זה ממש ממש קשה. יש אנשים שמתים בלי זה. גם מי שלא מת בלי זה, אני חושב שלוקח לנו הרבה שנים להיות מסוגלים לעשות את זה. אין לי מושג איפה הייתי. אוקיי. אז לכל שלב בעצם יש איזושהי אסטרטגיה שהיא גם מאפיינת את הגיל המסוים שהמטופל או המטופלת או האדם בא ממנו, אבל היא גם מאפיינת את מערכת היחסים. אז המיניות הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא מיניות פרה-אדיפלית. זאת מיניות הילד. רייך דיבר על זה, גם פרויד, שהאזורים של המיניות האלה הם שפתיים. זה, סלחו לי, אבל גברים שאומרים אני גבר של שדיים, הם בדרך כלל גברים שאומרים אני הכי רוצה לינוק. אבל כל המיניות המחפיצה
כל המיניות המחפיצה, כל הפורנוגרפיה, היא בעצם נמצאת פה. בתרבות שלנו, שלגברים אסור, בייחוד לגברים, אסור להגיד אני זקוק לחיבוק, אני רוצה אינטימיות. הרבה פעמים הפתרון לאינטימיות הוא להגיד אני רוצה סקס. הסקסואליזציה, המיניות המוקדמת שבעצם רואה את האחר כחפץ, או הרבה פעמים אפילו כפארט אובייקט, כחלק חפץ. וואי וואי, איזה תחת יש לה זאתי, או מה הייתי עושה לו. האמירות האלה, שנראות הכי מצ'ואיסטיות, הכי מאיימות בתוך התרבות שלנו, הן בעצם סממן למיניות הכי מוקדמת והכי צעירה, שהיא מיניות מוקדמת, היא מיניות של הילד. בתוך טיפול פסיכואנליטי, זה הרבה פעמים מתבטא במטופלת ומטופל שמחפיצים את להדליק קצת את המזגן? אכפת לכם? שמחפיצים את המטפל. זאת אומרת, זה המטופל או המטופלת שיכולים להגיד, וואי וואי, איך התגעגעתי לטיפול? או נורא חסר לי לבוא לכאן. אבל זה יהיה מאוד ברור שזה לא התגעגעתי אלייך ולא חסרת לי. זה טיפולים שבהם אנחנו יכולים להרגיש שמשתמשים בנו. שבכל הטיפולים גם משתמשים בנו, כמו שגם אנחנו משתמשים במטופל, במטופלת, אבל האיכות היא איכות של החפצה או חפצון. איכות של הרבה פעמים היא מעוררת או דחייה או רצון להעניק. זה הגבר שיגיד לך, וואי, מה הייתי עושה לך עכשיו? וכל מה שאת מרגישה זה, אוי, או איך, סוטה. שאין שם שום קשר ושום מפגש. אז הפסיכואנליזה מתמודדת עם זה והתמודדה עם זה, וזה נורא מורכב, איך אנחנו נותנים מענה לנזקקות הראשונה, בלי לבייש את המטופל, תוך כדי שלאט לאט אנחנו מאתגרים אותה או אותו על ההחפצה. וזה נורא קשה. תיקחו את זה, ותציעו לו שירגיש את הנזקקות שלו, אתם נוגעים בפצע הכי עמוק שלו, קרוב לוודאי שהוא לא יבוא יותר לטיפול. הפסיכותרפיה הגופנית יכולה להציע פה דברים מקסימים. למשל, אני יכול להציע מגע שהוא מגע מאוד תומך, תוך כדי כך שאני מדבר עם המבוגר ומתקף את העוצמה שלו. אני יכול להציע תשומת לב גופנית לילד, בלי שהיא תבייש את הילד, דרך נשימה, דרך נוכחות. אפילו דרך תנועה ושיח, תוך כדי שאנחנו גם משוחחים עם הבוגרת או הבוגר. אתן לכם דוגמה. מרק הגיע אליי לטיפול בגלל תבנית התמכרותית מינית. הוא הגיע לטיפול, הוא אמר שהבת זוג הראשונה שלו עכשיו בבית חולים לחולי נפש, אחרי שהיא גילתה שהוא בגד בה 285 פעמים בשנתיים שהם ביחד, כולל עם אמא שלה ואחיה. הוא היה מאוד מאוד לא אטרקטיבי. הוא היה עולה ויורד במשקל, אז היה לו אור כזה מדלדל. והוא, המשפט הראשון שהוא אמר לי זה, תשמור על עצמך ועל אשתך ממני. מה זה? ממני. הוא אמר שלא תפגוש אותי. אין שום בן אדם שאני לא יכול להכניס למיטה, כולל אותך, כולל את אשתך. אני זוכר שהרגשתי כמו חפץ רוב הטיפולים, ובעזרת הרבה הדרכה, לצד העבודה עם ההתמכרות שלו, היה הרבה עבודה עם מגע. כל פעם שנתתי לו יד, הוא דיווח על עוררות מינית. כל פעם שנתתי לו יד, הוא דיווח על זה, וואי, זה ממש מגרה אותי. ואני, כשהתבוננתי בעצמי, הדבר היחיד שהרגשתי, זה
שאני נהיה רעב. הוא מדווח על עוררות מינית ואני מרגיש רעב. לקח חצי שנה של מגע כזה, שאני אומר לו, בסדר, יש שם עוררות מינית, ואולי יש שם עוד דברים, אבל בוא נשאר שם. עד שהתחילו לאט לאט להגיח חומרים נזקקים יותר. ואז המיניות הפכה להיות בכלל לא האישו. זה בכלל לא משהו הביא, זה בכלל לא מה שהיה שם. אבל בעצם המיניות הפרה-אדיפלי ממוטטת אירוטיקה על ידי זה שהיא מחפצנת את האחר. היא ממוטטת אינטימיות על ידי זה שהיא הופכת את האחר לאובייקט או לחלק אובייקט. זה ברור למה שאני מתכוון? ואנחנו כולנו עושים את זה. כולנו עושים את זה גם עם בני הזוג ובנות הזוג שלנו. אנחנו מדי פעם מתחברים לאחר, ומדי פעם אנחנו גם מתחברים לציצים, לתחת, לבטן, לרגליים, לפנים. אנחנו זקוקים לזה כי אינטימיות ומיניות דורשת מאיתנו לנוע בין קודש לחול. אי אפשר כל הזמן לשהות בקודש. זו המיניות הפרה-אדיפלית, היא מיניות הילד. היא בעצם המיניות שיש בה הכי פחות אירוטיקה. היא לא קשורה כל כך לאירוטיקה, היא יותר קשורה לנזקקות שקיבלה איזשהו תרגום אחר. המיניות האדיפלית, ופה מבחינת גבולות, המטפל לא באמת מעורער. זאת אומרת, גם אם מטופל אומר לך, וואי, מה הייתי עושה לך, את לא מרגישה כמטפלת, או אתה לא מרגיש כמטפל, מאוים. שזה גם מאוד מבאס בדרך כלל את המטופל. לשלוח משפטים כאלה כדי לברוח מאינטימיות ולגלות שהם לא מאיימים על המטפל, זה מלחיץ. המיניות האדיפלית היא מיניות כוחנית. היא מיניות שאנחנו מתגוננים מפני האחר על ידי כוחנות ועל ידי ניחוס. היא קשורה לשלב האדיפלי, זה שלי. זה שלי. אתה שלי. אני זוכר מטופל שאמר, אני רוצה שתבטל את המטופל לפני ואת המטופל אחרי. נכון שאני מטופל אהוב עליך? נכון שכל השבוע את חושבת עליי? בטח אתה לוקח אותי כל הזמן לסופרוויז'ן. פה יש כבר הרבה יותר צ'ארג' והרבה יותר אלימות. אני זוכר, הבת שלי לפני איזה חצי שנה, אני ואשתי ישנים, ופתאום היא נדחפת ככה בינינו ומעיפה את תום, אשתי, ואומרת, הוא שלי, 3 בלילה. זה האנרגיה האדיפלית, האנרגיה המנחסת, היא אנרגיה הרבה יותר גברית לדעתי מאשר אנרגיה נשית. והיא גם עוזרת לנו למוטט אינטימיות. יש משהו כל כך מלחיץ פה, אבל אם את שלי, אז את איננה. את לא איננה כמו במיניות הפרה-אדיפלית, שבה את משתמשים בך בצורה הזו, אבל אנחנו מעיינים קצת את האחר, ואני סוגר לנו את המזגן. או שלא. זה לשלב הבא. אתה רוצה לשלב איתנו? כן. אז הטיפול הזה הוא טיפול מפחיד. הוא טיפול שהוא on the edge. כי בשלב הזה והניסיון הזה למוטט הוא הרבה פעמים שהוא ניסיון שהוא כן מערער על הגבולות של המטפל או המטפלת. יש גם הטעינה פה היא לא רק טעינה כזו, היא טעינה כבר שיש טעינה גניטלית, טעינה שכבר יותר קשה להחזיק אותה, שאנחנו לא תמיד בטוחים כמה אפשר וכמה אפשר לסמוך גם על עצמנו וגם על האחר. אני אתן לכם דוגמה. אני ואני עבדנו יחד 4 שנים. ולאחרונה משהו התחיל להשתנות בקשר שלנו. שמתי לב שהאוויר נהיה יותר דחוס. אני יותר מביט בגוף שלה, במה היא מביאה, במה היא לובשת. אני שם לב שיש בי חלקים שמציצים בין הכפתורים, ומשהו נהיה יותר מסוכן בחדר. עשינו איזושהי עבודת גוף מאוד עמוקה, מאוד מרגשת, ואני נשען לאחור, ואני שם לב שהאצבע של אני
מלטפת את היד שלי. לאט לאט, כאילו כמעט לא מורגש. ואני מתמלא באימה ובהתרגשות, ואני מתבלבל, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. מה הייתם עושים עם דבר כזה? אוקיי. מה עוד? מחייכים. אינסטינקטיבית מזיזים את היד לפעמים. כן. שואלים אותה, לא עוצרים את זה, אבל מה עם התפישה כרגע? איזה מקום נמצא? אני זוכר שמה שהכי רציתי בתוך הרגע הזה זה להיעלם, והרגשתי שאני פושע. ונורא נורא רציתי שמישהו יבוא ויגיד לי מה לעשות. והתחילו לי כל מיני שאלות, אתה רואה? אולי מגע בטיפול זה לא דבר שצריך לעשות, זה מסוכן. והתנתקתי. כאילו, כל המחשבות האלה, מה שדיברת קודם, זה לא הייתי שם. והיא ממשיכה להזיז את האגודל שלה בעדינות רבה על כאן, לחלק הזה. ואז אני אומר, זה גם נורא נעים לי וזה גם מלחיץ אותי. אני מאוד רוצה להבין מה קורה פה. והיא נסוגה ומתביישת. ואומרת גם אותי וגם אני. ולראשונה אנחנו צריכים להגדיר גבולות חדשים. והגבולות החדשים שלי אומרים, אני זקוק לזה שלפני שתגעי בי, תשאלי אותי. אחרת זה מפחיד לי. וכשזה מפחיד לי, אני לא מצליח להיות פה נוכח בצורה שהיא טובה לך, ובטח בצורה שהיא טובה לי. זו דוגמה למיניות אדיפלית, ותסתכלו על הדחיסות של החדר אפילו עכשיו, שהיא קשורה גם לזה שכבר אין מזגן, אבל יש שם משהו שהוא הרבה יותר מפחיד, והרבה יותר מסוכן לגבולות של המטפל. פה צריך הרבה יותר הדרכה. המיניות השלישית היא מיניות פוסט-אדיפלית. היא מיניות הילד הבוגר או הנער, שעבר דרך המחזור האדיפלי. אני לא אכנס לזה עכשיו. אנחנו מתגוננים במיניות הזאת, אנחנו מתגוננים שם נגד אינטימיות על ידי רומנטיזציה ואידיאליזציה. וואי, זה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיים. הוא פשוט מושלם. תעזבו רגע טיפול. היא כל כך, כל מה שתמיד רציתי, זה יותר סאטל, זה יותר עדין מאשר ההחפצה של את שלי, אבל זה גם החפצה. החפצה שמסרבת לראות את כל הדברים האפורים. הרומנטיזציה והאידיאליזציה היא שלב הכרחי שמאפשר לילד לצאת לעולם ולסמוך על זה שיהיו לו בני זוג או בנות זוג. כי אם אבא ואמא שלי לא רוצים אותי ולא מתרגשים ממני, איזה סיכוי שירצו אותי ושיתרגשו ממני? אבל היא עדיין החפצה. והיא ההחפצה הכי נפוצה בתרבות שלנו, דווקא בתרבות של נגיד וולט דיזני, פרינס צ'ארמינג. פרינס צ'ארמינג זה לא בן זוג, זה אבא, סליחה. הנסיך על הסוס הלבן, והנה, והוא כזה, עכשיו זה קשר אחר. זה קשר, הוא אחר ממה שהיה קודם. ובתוך הטיפול, האידיאליזציה והרומנטיזציה עוזרת להרחיק אותנו קצת מהבן אדם שיש לו לפעמים ריח לא טוב מהפה, שהוא לא תמיד קולט אותנו, שהיא לא תמיד מצליחה להיות בדיוק איפה שאני רוצה שהיא תהיה, ושהיא בעיקר אחרת ממני והיא לא אני. והיא עוזרת לנו לרכך את זה קצת על ידי זה שאנחנו שמים את זה בצבעים ורודים, ואז זה לא יותר מדי מאיים. זה לא מסוכן מדי. למרות שיש לזה גם סכנות משל עצמו. אנחנו יכולים להיות תקועים באידיאליזציות וברומנטיזציות המון שנים. המיניות הפוסט-אדיפלית היא הרבה פחות מאיימת על המטפלת שאני.
כי פה יש מטופל או מטופלת שהם לא באמת מאיימים על הגבולות הטיפוליים, אבל הם כן מאיימים ומערערים את הגבולות שלי כבן אדם. מי פה יתאהב פעם במטפל או במטופל? או כל הזמן? זה המקום שבו אני שואל את עצמי, אולי עשיתי טעות? אולי עשיתי טעות כשהתחתנתי עם הבת זוג שלי? אולי בעולם אחר, אולי היא הרבה יותר מתאימה לי, אולי הוא הרבה יותר נכון. אם רק הוא היה הבן זוג שלי, אז כל הבלגנים שיש לי עכשיו, הם לא היו שם. שזה לא אומר שזה לגמרי לא נכון. אבל זו מגננה שגם מצילה אותנו מלהיות בכאן ועכשיו של האינטימיות שלנו. והמיניות הזו היא מיניות מאוד מערערת, כי היא מכריחה אותי כמטפלת וכמטפל שוב ושוב להתבונן על הבחירות שלי בחיים, לא רק על הבחירות הטיפוליות שלי. בעיניי זה מבורך, אבל זה לא כל כך כיף. אתן לכם דוגמה. ברגע שג'ואן הגיעה אליי לטיפול, הצטערתי שהיא מטופלת שלי ונורא שמחתי. הצטערתי כי היה לי ברור שיש משהו בחיבור בינינו שבנסיבות אחרות היה דורש מאיתנו חקירה אחרת. שבעולם אחר היא הייתה יכולה להיות בת זוג שלי, ושהייתי אוהב את הבן אדם שאני איתה. שיכולתי להתגעגע למי שהייתי הופך להיות איתה, שהוא אחר ממי שהפכתי להיות עם הבת זוג שלי היום. יכולתי ללכת עם הדמיונות האלה ולראות איזה פוטנציאל היה שם. גם שמחתי מאותה סיבה בדיוק. זה הציל אותי. הרגשתי פחדן. זאת הייתה ידיעה משותפת שדיברנו אותה בחדר, שלפעמים יכולנו לשאת אותה ולפעמים לא. ואחד מהדברים שעשינו בשביל לא לשאת אותה זה להפוך את הקשר לאידיאלי. להפוך את הקשר לאידיאלי הציף אותנו בעברות, אבל יכולנו לנוח בתוך העברות האלה. כן? זה היה... זה רק העברה. אחרי 6 שנים של טיפול, שעבר מעלות ומורדות, אבא שלה נפטר. ויום אחד אנחנו יושבים קרובים, הידיים שלנו אחוזות, וג'ואן בוכה. ואחרי דקות ארוכות של שקט היא אומרת, אתה יכול להרגיש את הנשיקה הזאת שנמצאת בינינו? היא הנשיקה הכי טובה שאני מכירה. בהתחלה אני נלחץ, אני עושה את זה הרבה להילחץ, ואז אני מבין שאני מביט בה ומבין שאין באמת סכנה של המימוש של הנשיקה הזאת, שהיא עומדת בינינו ולא מסכנת אותנו. ואני מרגיש נורא פחדן. אני מרגיש איך אני בורח לתוך העולם הטיפולי שלי כדי להימנע ממה שנמצא שם. ואני אומר לה, יש לי הקלה גדולה, אני מדמיין את הנשיקה. ואני אומר, את יודעת, בשבילי היא לא מושלמת. יש לה טעם של דמעות ונזלת, את בוכה כבר שעה. וזאת נשיקה מגמגמת ומלאת אשמה ובושה. אבל היא גם נשיקה מכירה ומוכרת ומרגשת, ואני יכול להתגעגע אליה. וג'ואן מפסיקה לבכות, והיא מרימה את העיניים ואומרת, הנשיקה הזאת באמת יותר קרובה אליי. היא מלחיצה אותי. אבל היא גם יותר אמיתית לי. ואז היא אמרה, אני בוחרת לא להתנשק איתך, וזה ממש מבאס. כל אחת מהאסטרטגיות האלה, האסטרטגיה של לראות באחר חפץ, האסטרטגיה של לנחס את האחר, האסטרטגיה של האידיאליזציה, כל אחת מהאסטרטגיות האלה היא גם מאפשרת אינטימיות, במידה שאני יכול לשאת אותה, והיא גם ממוטטת אותה. אנחנו זקוקים לכל אחת מהן, לפעימה הזאת. ברמה הזאת, להתנשק עם מטופל, או להגיד לו, ברור לך שאתה מטופל ואני מטפלת, היא פעולה הרבה הרבה יותר פשוטה, מאשר להעיז ולהחזיק את הבלתי נסבלות הזאת של הרטט של המפגש. לא רק האירוטי, אלא זה שפועם ומבקש אותך לבוא עם כל מי שאתה, ולראות אותי עם כל מי שאני, ועדיין להחזיק את זה שזה מסגרת טיפולית.
ולקרוא תיגר על המסגרת הטיפולית הזו. אז אם במיניות הפרה-דיפלית אנחנו הופכים את האחר לתחת ולשדיים ולרגליים ולפרצוף יפה, ובמיניות הדיפלית אנחנו אומרים את רק שלי, או אני המועדף, במקום להגיד איזה פחד, איך זה מפחיד שהרגשות שלנו הם לא לגמרי הדדיים בתוך הטיפול. ובמיניות הפוסט-דיפלית, זאת האישה המושלמת בשבילי, במקום כאן ניצב אדם הייתי לחקור איתו עולמות אחרים. איך אפשר בכלל להתמודד עם כל הדברים האלה בלי גוף? איך אפשר להתמודד עם הדברים האלה בלי לסמוך על הגוף, בלי לחזור לגוף ולבדוק איפה הוא נמצא? נראה לי עולם נורא נורא מפחיד. לא לחזור לגוף שוב ושוב ולמצוא עוגנים ולמצוא מקומות שהם יכולים להיות קצת מרוחקים וקצת קרובים, קצת נושמים, קצת נכנסים פנימה וקצת יוצאים החוצה. במקום הזה אני מרגיש שהפסיכואנליזה עושה עבודה שהיא הרבה הרבה יותר מפחידה מאשר פסיכותרפיה שמערבת גוף. אנחנו לא משתמשים במשאב הכי בטוח שיש לנו. כמו זוהר ושי שהפילו את המגדלים, אני חושב שחלק מהאתגר שלנו הוא להעיז לבנות מתח, לבנות ולבנות מתח, אבל לא לבנות אותו באופן שאנחנו לא נוכל להתמודד איתו, אלא להפיל אותו באיזשהו שלב. אנחנו נכנסים לתוך מעשה האהבה עם בת הזוג שלנו, עם בן הזוג שלנו. אנחנו נמצאים נוכחים, ומדי פעם אנחנו ממוטטים את זה. אנחנו יכולים למוטט את זה בציניות, אנחנו יכולים למוטט את זה בסיגריה, אנחנו יכולים למוטט את זה בהתמקדות לרגע באיבר מסוים, או באידיאליזציה של זה. זה היה הדבר הכי מדהים שהיה לי בחיים. ואנחנו יכולים לחזור מתוך ההתמוטטות הזו, לחזור ולהיות בקשר. הטנטרה מסתכלת על שפיכה כבזבוז אנרגיה. היא אומרת, אנחנו צריכים להחזיק את הטעינה ולא למהר ולפרוק אותה. יש המון המון חשיבות ליכולת לשאת טעינה מינית בלי להצטרך לפרק אותה ישר. בלי להצטרך להרפות, להצליח לשמר את הטעינה. אם אני מתבונן רגע בעיקרון הטנטרי של החזקה, דרך עיניים גופניות ואנליטיות, אז אנחנו יכולים להגיד שזה לא השפיכה עצמה שהיא בזבוז האנרגיה, אלא המהירות שבה אנחנו ממוטטים קשר לתוך סקס. המהירות שבה אנחנו ממוטטים אינטימיות לתוך משהו שהוא לא אינטימיות. אנחנו ממוטטים את המתח שבין נבדלות לבין סימביוזה על ידי חדירה, על ידי גמירה. בתוך הסקס הטנטרי, שני הפרטנרים נקראים להישאר נוכחים. לשמור על הטעינה האירוטית. גם על הנפרדות וגם על החיבור. ברמה הזאת הפסיכותרפיה הגופנית לא מוותרת על אירוטיקה, היא מוותרת על אורגזמה. היא אומרת, בואו לא נמוטט את המתח לתוך המתח האורגזמי. בואו נעיז לעשות אהבה בלי לחדור. לא כי חדירה זה דבר רע, לא כי סקס זה דבר רע, אלא כי רוב הסיכויים שהעשייה הזאת תמוטט את היכולת שלנו להיות באינטימיות. אפילו לא לוותר על האורגזמה, רק לוותר על הקליימקס. כן, לוותר על הקליימקס, על הרגע הזה שבו אנחנו לגמרי... ואם אנחנו קצת יותר reasonable, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא יכולים לעשות את זה לגמרי. אנחנו לא יכולים לעשות את זה באינטימיות כל הזמן, לשהות בתוך זה. אבל אנחנו יכולים לנוע. אנחנו יכולים להחזיק מתח אירוטי ולהסכים למוטט אותו בכל מיני דרכים. אנחנו עושים את זה בטיפול כל הזמן. אנחנו יכולים להסכים להחזיק מתח אירוטי גם בחיים שלנו ולהתבונן באופן שבו אנחנו ממוטטים אותו, באופן שאנחנו מסתכלים על מה שהמטופל נותן לנו, מנחסים אותה או אותו אלינו, עושים אידיאליזציה לקשר, כי הרי זה לא רק המטופלת והמטופל עושים את הדברים האלה.
ולקבל את זה לא כמשהו שאסור לעשות אותו, אלא כצעד הכרחי שלנו לשאת את הכלים, לשאת את האור, לשאת את הטעינה, לשאת את העוצמה שמביאה את האינטימיות. ברמה הזאת אפשר לחשוב על פסיכותרפיה גופנית או על פסיכותרפיה התייחסותית כמעשה אהבה טנטרי. כי להגיד, אנחנו רוצים להחזיק, אנחנו רוצים לשהות, ואנחנו מוכנים לוותר על הקליימקס כדי שכשיהיה קליימקס, הוא יהיה מתוך בחירה ולא מתוך בריחה. אני זוכר את האהבה הראשונה שלי. את הסערה הראשונה של האהבה הראשונה. את איך חיכיתי למפגש. איך התלבשתי באופן מיוחד. איך נמנעתי מלהביא אותה להדרכה. אמרתי, לא רוצה שהמדריך שלי יהרוס לי את זה ויגיד שזה רק העברה. את המקום שהתערער נורא בזוגיות שלי, ולא הייתי בטוח אם אני רוצה להיות מטפל. ושלצד זה היה שרוי באבל רב. על הידיעה שאני בוחר, בתוך הקשר הזה, לדבר אולי את זה, לאבד את זה, להרגיש את זה, אבל לא לעשות את זה. יש מילה ביפנית שקוראים לה אווארה. אווארה היא החרטה העמוקה על כך שאני בוחר בצורה מודעת לא לעשות משהו שאני יכול לעשות. ובעיניי ההחלטה הזאת היא החלטה של כבוד, היא לא החלטה אתית. זה לא שזה רע או טוב אתית, זה החלטה של לקחת אחריות ולהיות גבר או אישה שמחליטים החלטה של כבוד. אני יכול להגיד שבשבילי הפסיכותרפיה הגופנית לימדה אותי יותר על המיניות שלי מאשר כל טיפול שעברתי וכל כל למידה שעשיתי מחוץ לעולם הזה. ותוהה מה יקרה לנו אם לצד הזהירות הרבה שנדרשת, כי יש מטפלים ומטפלות שמנצלים את יחסי הכוח שלהם, כמו שמשה קצב ניצל את יחסי הכוח שלו, כמו שאייל גולן ניצל את יחסי הכוח שלו, שאנחנו מוקפים בניצול יחסי כוח. איך לצד ההכרה בניצול יחסי הכוח הזה, במיוחד של גברים את הנשים, איך אנחנו יכולים בכל זאת לפנות מקום למסוכנות שנמצאת בתוך קשר, ולהעיז לשחק עם המסוכנות הזאת, באופן שהוא גם מסוכן וגם בטוח. אני רוצה להזמין הערות, שאלות, מחשבות סביב המסגרת הזו שהגשתי לכם הערב, אם יש. בתור אחד שעובד גם באירופה וגם בארץ, אם אתה יכול לזהות איזשהם הבדלים במרחב האינטימי, כלומר, אני שואל בעצם על איך נכנסת התרבות לסוגיה הזאת של האירוטיקה. שאלה מעולה, מעולה. אנחנו מפוחדים נורא, אנחנו תרבות שעברה הרבה טראומות. וכתרבות שעוברת הרבה טראומות, אנחנו הרבה פעמים מתנהלים מתוך פחד. זוכר, אנשים היו באים אליי הביתה באנגליה, דופקים על הקיר ואומרים, מה זה? זה מגבס. אתה לא מפחד לגור מבית מגבס? איפה הבטון?
אז בהתחלה זה נראה כאילו האירופאים יותר מסוגלים להיות באינטימיות, והרבה פעמים זה נכון. ואז מתגלה שכולנו מפחדים מזה. ההבדל העיקרי שאני רואה בתרבויות הוא בין גברים. אני חווה את הגברים הישראלים כאינטימופובים מאוד מאוד. זה נורא מבאס אותי. שהצלחתי לעבוד עם ולקבל את ולשחק עם ההומואירוטיקה שלי רק באירופה. פה זה היה כאילו ממש מסמן אותי כפריק. ואפילו, אני זוכר כשלימדתי ברידמן, הדגמתי פעם איזשהו תרגיל של החזקה. היה מישהו שהיה במקום מאוד מאוד רגרסיבי, והחזקתי. איך מחזיקים? איך מארסלים? ואמרו לי, המורה שלנו אמר שכשמארסלים צריך לשים כרית פה כדי להפריד ביני לבין המטופל. וזה נורא הלחיץ אותי. אמרתי, מה שאני אומר אם אני שם כרית פה, זה קודם כל אני לא סומך על מה שקורה. אני לא יכול לסמוך על זה כי זה לא בשליטתי. ודבר שני, אמרתי, כשאני מחזיק מישהו שהוא במרחב פרדיפלי, שהוא מאוד... זה לא עולה בדעתי. בעברה הנגדית שלי אין מיניות, ואם אני מרגיש מעורר מינית, אני לא ארסל באותה צורה. אנחנו יכולים לדבר על זה, אנחנו יכולים לעבוד את זה, אבל אז אחת מהדרכים למוטט אירוטיקה זה עם חוקים. וחוקים הם חשובים, כל עוד אנחנו בודקים אותם ולא מקבלים אותם כמשהו שנתנו לנו, ולכן אנחנו צריכים לעשות אותו. וקצת עוד מחשבות תהיות. ניקח ככה מהרעיון מכמה דוגמאות של איך להחזיק את הטעינה ואיך להעיז. זה בעצם להיות באינטימיות המצליחה לדעת לתקשר אותה. כן. נראה לי שזה מה שעשית, אני לוקח את המילה שאתה אמרת אותם להלחיץ. אני יכול מטופלת שמבקשת ממני שאני אתן לה יד וזה באותו רגע. אז למוטט את האירוטיקה זה להגיד אנחנו לא עושים את זה, כן. או לעשות את זה. נכון. להפעיל את זה זה להגיד, להלחיץ אותי. כן. לתת לך יד עכשיו. או להיות בקשר עם מה שקורה. ופה להשתמש גם בגוף שלך וגם בנפש שלך וגם בדברים שעולים לך כמצפן שהוא ראוי להיות מתוקשר. אם אני אעשה את הכל בתוכי ואני אבחר להגיש את זה בלי לתקשר את זה, זה גם איזה סוג של מיטוט. כן. הבחירה להפוך את השדה של מה שקורה בתוכי למשהו שיש לו מקום להיות מדובר, היא בחירה לא פשוטה, כי זה להביא את הבושה שלי, ואת האימה שלי, ואת התשוקה שלי. נגיד, היה לי איזשהו מטופל, שעשינו משהו, ביקש לעמוד, הוא רצה להראות לי את העוצמה שלו. ופתאום הרגשתי המון מתח מיני בינינו. וראיתי איך אני אוטומטית מזדקף להיות מטפל. וזה הצידה ואומר, בוא תיתן לזה, והוא אומר לי, כוס עמק, תישאר איתי. ואמרתי לו, וואי, זה נורא מפחיד אותי, כאילו, חכה, אני צריך שתהיה איתי עדין. זה משהו שלפני שלמדתי עבודה התייחסותית לא הייתי מעיז להגיד, כי זה מראה כאילו אני לא יודע מה לעשות. אבל זה הופך את העבודה למאוד רוטטת ולמאוד מעניינת ומפחידה. אני לא זוכר מי האנליטיקאית שכתבה שלהיות מטפל זה לחיות חיים מאוד מפחידים בלי לצאת מהקליניקה, או במקרה שחיים לצאת מהקליניקה, אבל כן. 1 ו-2. כן. כן.
אוטומטית כל היום. החוויות הכל כך עוצמתיות האלה קורות כשהם שומעים לנו. נכון. זה נשמע לי יותר מפחיד מהכל. להתאפק, אנחנו ממנים, אנחנו ענפים. נכון. אולי חשוב לציין שכל טיפול יש בו גם אלמנטים ניצוליים. אנחנו יושבים במגדל השן שלנו. אנשים באים בשעה שאנחנו אומרים להם לבוא, משלמים להם את הכסף, אנחנו לא הולכים להם, הם באים אלינו. יש לזה גם אלמנט של כוח וגם אלמנט ניצולי. ואני חוזר ומזכיר שאמרתי בתחילת העבודה שאני לא מדבר על בעיות מיניות או על קשיים מיניים או על ההיסטוריה, אבל כן יש שם אלמנטים ניצוליים. ואז השאלה היא לא איך נמנעים מזה, כי אני לא באמת מאמין שאפשר להימנע מזה, לגמרי. איך לוקחים אחריות על זה? איך מדברים את זה כשזה נמצא שם? איך לא מביישים לא את עצמי ולא את האחר מתוך זה? וזה שאלות נורא נורא מורכבות. אולי, אחד מהדברים שזה קורה לנו לעשות זה כל הזמן להיות בהתבוננות, וכל הזמן להיות בהדרכה, ולא להפסיק לקבל זוויות נוספות לעבודה שלנו. אחרי הסיפור הזה עם המטופלת הזאת שהתאהבתי, הסופרוויזר שלי אמר, אני מבקש ממך שכל פעם שאתה בא להדרכה, תשאל את עצמך מה אתה הכי פחות מוכן ורוצה לדבר עליו, ושפה נתמקד. יפה, זה היה. אבל זה נכון. ואחת הביקורות על העבודה ההתייחסותית היא שהיא מפחידה, ויש בה פוטנציאל ניצולי. אני חושב שהפוטנציאל הזה נמצא בכל טיפול, רק שבתוך העולם ההתייחסותי הוא מאוד מדובר. אבל הוא נמצא בכל מקום. זה מאוד שומר בתוך העולם ההתייחסותי. הוא שומר כי אנחנו מדברים את הגבול הזה. נכון. זה משהו בתחושה שלי, זה שומר עליי. שאני יכולה לדבר על זה ולא להעלים את זה מתחת. נכון. יש קורס מיניות שאני הולך לעשות מתי זה? ביוני, של 4 מפגשים של 8 שעות, ואחד מהתרגילים שאני עושה שם זה מטופל שמדברים על מיניות, ואני מבקש משני אנשים להיות עברי המין של המטפל והמטופל, ולדבר את מה שנעשה שם בצורה לא מילולית. פעם הראשונה שעשיתי את זה היה בגרמניה, והזין של המטפל נרדם. באמת, נרדם, היו צריכים להעיר אותו אחר כך. זה היה מאוד מדהים, ובתוך העיבוד הזה הוא שיתף שהוא ואשתו נמצאים ביחסי זוגיות בלי מין כבר 30 שנה. ושהוא עבר ניצול והיא עברה ניצול, והם מאוד אוהבים מגע, והם בחרו אחד את השני כזה cuddly bears. והוא אמר, כפסיכותרפיסט ופסיכולוג, אני מרדים את המיניות שלי כל הזמן, וזה עושה לי נורא נורא בטוח. וזו אפשרות אחת לעשות את זה, אלא שאני לא הייתי כל כך חושק בה. אבל תודה, זו שאלה נורא חשובה. וגדעון? מה שאתה מתאר פה נשמע לי שדורש הרבה ניסיון. נכון. ככה קצת להגיד, כאילו, להעלות את זה באפשרות לתפליג צעירים, סטודנטים, ללכת בדרך הזאת יכולה להיות דרך לא קלה, כי הסיטואציה שפה קוראת לך, אתה לא יודע מה לעשות, לא תמיד יש לך את כל הניסיון הזה שאתה בא איתו. יש הרבה, ועדיין היה לך קשה שם. קשה לי כל הזמן, לצערי. אתה צודק. קודם כל, יש לי חברה טובה, קוראים לה ג'קי, היא בת 70, היא מטפלת 50 שנה. ובאתר שלה כתוב, people are born therapists and then spend the rest of their life, and then they need all the help they can get throughout their life. טיפול זה משהו שכל הזמן צריך להתפתח, וכל הזמן צריך עיניים חיצוניות. אבל זה מאוד נכון לגבי מתחילים. אני חושב שטיפול בהתחלה עושים wax on, wax off. מכירים קראטה קיד? wax on, wax off, wax on, wax off. כמו שזה שרלטני, כאילו פיקאסו למד לצייר קודם, אנשים שמנגנים ג'אז, קודם כל לומדים סולמות. העשייה הטיפולית הראשונית היא עשייה טיפולית שבה אנחנו זקוקים לקביים של האתיקה, לקביים של החוקים, לקביים הלא ללכת למקומות האלה,
כדי לשאת את זה שכאילו להיות מטפלת צעירה ומטפל צעיר זה גם ככה מלחיץ. יש לי מודרך שאחרי 5 שנים של טיפול, פעם ראשונה כשבאה אליו מטופלת ואמרה, אני חושבת שהתאהבתי בך, הוא לא אמר, טוב, אנחנו צריכים לסיים את הטיפול. היה פסיכולוג צעיר מקסים, 5 שנים, כל פעם שמישהי התאהבה בו, מישהו התאהב, הוא אמר, טוב, זה סימן שאנחנו צריכים להתאהב, לסיים טיפול. ופעם ראשונה אחרי 5 שנים הוא אמר, אני מרגיש מספיק בשל לעבוד עם זה. עכשיו, זה יכול להיות שזה לא פייר מה שהוא עשה, יכול להיות שזה לא נכון, אבל בעיניי זה היה אחראי. אם הוא לא היה יכול לעמוד בזה, אז זה אחראי לסיים את הטיפול הזה. עוד שאלה אחת, אחרונה. משהו על מרחב של אינטימיות עם נפגעות ונפגעי טראומה בילדות. מרחב נורא מבולבל וקשור לניצול ומאוד ניצול. אוקיי. הייתי פעם בכנס כנס אתיקה של איגוד הפסיכותרפיסטים הבריטים, ועשיתי שם סדנה שקראתי לה Connecting in the Age of Accountability. איך אנחנו יכולים להתחבר למרות חובת הדיווח וכל התביעות. ונורא כעסתי על הכנס הזה. היו 6 סדנאות מקבילות, 4 מהן היו על פדופיליה. אחת הייתה על אונס, אחת הייתה גם על משהו קצת פוליטי, ונורא כעסתי. ולא הצלחתי לזהות למה אני כועס, ובסוף אמרתי, מה זה חוכמה? אף אחד לא מסכים עם פדופיליה. יש קונצנזוס נורא גדול שפדופיליה זה רע. אין בזה שום התמודדות עם הרטט אין שאלה. בעבודה עם ניצול, קודם כל עובדים על בטוח. בעבודה אחרת. אנחנו עם המטפל המבוגר הזה, הרדים את הזין שלו במשך 30 שנה, אז יש מקומות שבהם אני צריך להסכים להיות לא מיני בשביל המטופל שלי לתקופה מסוימת. כמו שאני, כשהבת שלי באה אלינו למיטה ומתחילה לשחק לי עם הרגליים בבולבול, אני מזיז אותה. כי זה לא אחריות שלה להתמודד עם זקפות הבוקר שלי. לא כי זה דבר רע. זה לא אחריות שלה. אחריות שלי לשמור עליה מפני המיניות שלי. אז אני חושב שבתוך עבודה עם טראומה מינית, קודם כל אנחנו עובדים על בטוח, ואז יש אנשים כמו בבית רוטשילד, שכתבה ספר נהדר שקוראים לו The Body Remembers? הגוף זוכר, משהו כזה? והיא אומרת, בעבודה עם טראומה אסור לגעת. ואני חושב שזה נורא. בחוויה שלי, גם אנשים עם גבולות מבולבלים יכולים ללמוד גבולות בטוחים דרך מגע. מגע זה לא רק גבול שדוחף, יש מגע שמתקף גבול. נגיד, אם אני אומר, תדחוף, תרגיש איפה אתה מתחיל ואיפה אני נגמר, זה מגע שיכול לתקף גבול. המקום הקטגורי שאומר, טוב, זה כל כך מסוכן, שאנחנו לא ניכנס שם לשום מרחב שהוא גופני, הוא משמר את הגוף כמקום שהוא מנוצל ומסוכן, ואת הנפש כמקום שיש לו איזשהו סיכוי להתרחב. אני רוצה לפני שאנחנו מסיימים לספר לכם על חלק מהפעילויות שקשורות לזה, אם בא לכם לשמוע. אז אחד זה, יש לנו כנס בתוכנית לפסיכותרפיה גופנית בת זמננו ביוני, שקוראים לו פסיכוסומה הלכה למעשה, ששם אנחנו ניקח קלאסיקות אנליטיות, כמו למשל המאמר של פטריק קייסמן שמדבר על למה אסור לגעת, או המאמר של וויניקוט על פסיכוסומה, או דורה, ונראה איך היינו עובדים איתו אם היינו באים מגישה שמכניסה גוף ונוכחות של עכשיו. אז זה ביום שישי. ויש 2 קורסים קצרים של, כמה זה? 8 כפול 4? כן, 32 שעות בימים האלה. יש את הקורס של אירוטיקה בחדר הטיפולים, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. טלי, היית בו, נכון? הוא מגניב. וזה תחום שכמעט ולא מדברים אותו. לא מדברים עליו.
והקורס השני הוא קורס קצר על פסיכופתולוגיה גופנית, או על היבטים גופניים ורוחניים של פסיכופתולוגיה, שהוא מנסה לגשר בין התפיסות הפסיכיאטריות של ה-DSM-5 ו-ICD-10 לבין חשיבה שהיא הומניסטית והתייחסותית וגופנית, ואתם הייתם בו, נכון? והוא מגניב, גם אירנה הייתה בו, וגם טלי הייתה בו. יש לי פה את האימייל שלי, אתם מאוד מאוד מוזמנים לכתוב לי. אם אתם רוצים, אני אשמח לשלוח את חלק מהמאמרים שהעבודה הזאת מבוססת עליה. ואני מאוד מקווה שכולנו נמצא דרך להסתכל על מיניות ועל אירוטיקה לא רק כעל דבר מסוכן שצריך להיזהר ממנו, אלא גם על כוח חיות שמסמל את המשאלה העמוקה שלנו להתחבר עם האחר, להיות חלק עם משהו שהוא גדול מאיתנו, ולצד זה שאנחנו מקבלים את גבולות הטיפול, גם לשאול שאלות עד כמה אנחנו בוחרים בזה ועד כמה אנחנו בורחים לתוך זה. תודה רבה לכולכם. לילה טוב.